שלום, כאן ארטיום, והיום אני הולך לדבר על פונקציה זוגית ופונקציה אי-זוגית. פה יש לי איזשהו תרגיל, ואני מתבקש לבדוק האם פונקציה h של x היא פונקציה זוגית או פונקציה אי-זוגית, בהינתן שפונקציות f של x ו-g של x הן פונקציות זוגיות. בואו קודם כל נזכר מה זה פונקציה זוגית בעצם, מה אומרת ההגדרה. מאוד פשוט. פונקציה זוגית מתנהגת בצורה הבאה. אם אנחנו נציב במקום x מינוס x, אז בעצם אנחנו נקבל אותה פונקציה. זאת אומרת, מינוס הזה הוא איכשהו נבלע בתוך הפונקציה עצמה. הפונקציה אי-זוגית היא מתנהגת בדיוק הפוך. אם אנחנו ניקח פונקציה, סתם דוגמה, k של x, והיא פונקציה אי-זוגית, אז ההגדרה אומרת בעצם שאם אנחנו נציב מינוס x במקום כל x בפונקציה, אז בסופו של דבר אנחנו נראה שמינוס הזה יוצא החוצה, ואנחנו נוכל לרשום אותו לפני הפונקציה. אז בואו באמת נבדוק איך הפונקציה הנתונה h של x מתנהגת. קודם כל אנחנו חייבים ללכת לפי ההגדרה ולהציב מינוס x בכל מקום איפה שיש לנו x. בואו נתחיל. f של מינוס x כפול g של מינוס x בחזקת 5, כל זה חלקי מינוס x בחזקת 5 מינוס x בחזקת 3. ובואו נתחיל לטפל בזה. שנייה, אני רק אמחוק את הקו הזה, שהוא לא יפריע לנו. מצוין. עכשיו, כמו שנתון, כמו שאנחנו רואים, f של x ו-g של x הם פונקציות זוגיות. זאת אומרת, לפי ההגדרה, x הוא נבלע בתוך הפונקציה. זאת אומרת, במקום f של מינוס x, אנחנו תמיד יכולים לרשום f של x. מתחת לשורש, כפול, כמו שאמרתי, g של x היא גם פונקציה זוגית, לכן במקום g של מינוס x אנחנו רושמים g של x בחזקת 5. כל זה חלקי, יש לנו מינוס x בחזקת 5. חזקה היא זוגית, לכן מינוס יוצא החוצה. מינוס x נשאר איכשהו, וכמובן כל זה בחזקת 3. ממשיכים הלאה. יש לנו מינוס לפני איבר ראשון ומינוס לפני איבר שני. כיוון שיש לנו פה פונקציה אי-זוגית, אז המינוס הזה הוא באמת יכול לצאת החוצה. בואו נרשום את זה. קודם כל נעתיק את מה שיש לנו במונה. כפול g של x בחזקת 5. מוצאים את המינוס החוצה, ומה שנשאר לנו זה x בחזקת 5 ועוד x, וכל זה בחזקת 3. את המינוס הזה אנחנו יכולים לרשום לפני השבר, ומה שאנחנו מקבלים זה הדבר הבא. מצוין. כמו שאתם רואים, חלק הזה של הפונקציה הוא באמת שווה לגמרי לפונקציה נתונה h של x. ההבדל היחידי הוא מינוס שיש לנו לפני הפונקציה. אז באמת בואו נרשום את זה. מינוס, ובמקום כל האיבר הזה אנחנו נרשום h של x. כמו שאתם רואים, קיבלנו ש-h של מינוס x שווה למינוס hx. מה זה אומר?
זה בעצם ההגדרה של פונקציה אי-זוגית. לכן, h של x היא פונקציה אי-זוגית. מצוין. זהו, זו התשובה.